היי לכם, שמי חלי גורסוי מהבלוג טובי מאמי. אני הולכת לעשות כרגע ניסוי, אני הולכת לגזור את השיער שלי, כמו שאתם רואים הוא צבוע לבלונד, יש לו המון קצוות שרופים יבשים כאלה, ואני הולכת לנסות משהו שראיתי ביוטיוב עם הרבה סרטונים, איך לגזור את השיער, לדרג אותו תוך 5 דקות, כמו שאתם רואים הרוב באורך די אחיד, יש פה דירוג ממש משקל, אבל יש פה יותר מדי שרוף כזה מעצבן. אז שיער בעיקרון כרגע אחרי חפיפה. מה שאני הולכת לעשות זה לסורק אותו קודם כל טוב טוב. עשיתי בחודש האחרון גוונים וצבע וזה קצת שרף את השיער. אז צריך לתחזק אותו. ולא בא לי לשרוף עכשיו כאן איזה 100 שקלים על מספרה. שמה שעושים, מורידים את השיער. אפשר לעשות זה גם על שיער טוב, אבל שיער היבש יותר קל לפרוס את האורך. ואחד הדברים שצריך מאוד להיזהר איתם, זה לא לפגוע באורך, במיוחד אם אתם רוצות להשאיר שיער ארוך. אז מאוד מאוד בזהירות לקצץ. אחרת, תצטרכו לחכות שזה יגדל בחזרה. מה שאני עושה זה קוקו במרכז הראש. כן, אני דואגת שהכל יהיה חלק. מה שצריך. אוקיי, נוסף הקוקו במרכז הראש. חשוב מאוד שהכל יהיה צמוד וישר ומוחלק. אתם רואים כמה קצוות בשרופים. צמנו. אוקיי, עכשיו אחרי שסיימתי, אני פשוט לוקחת גומיה. ו... אני אעשה קוקו כמה שיותר צמוד. אוקיי, עכשיו אחרי שעשיתי את זה, מה שאני אעשה זה פשוט לסרק אותו ככה. אני אעשה מה שאני ראיתי בסרטונים, ייתכן וזה יצליח וייתכן וזה לא. על אחריותכם. אוקיי, כמו שאתם רואים. עכשיו מה שאני הולכת לעשות זה פשוט לגזור, אוקיי? אלה מספרי ספרים, זה מה שמצאתי כרגע בבית, ופשוט הכל כבר שרוף לחלוטין. יש לי איזה אירוע שאני צריכה לצאת אליו, אוקיי? קצוות פשוט שמחים. עכשיו כדאי לגזור את זה קצת ככה באלכסון. פשוט נופל מעצמו כל הקצוות. אני פשוט מדהים, אתם רואים הכל נושר. שיער כל כך שרוף מכל הבלונד והחמצונים. אוקיי, ומה שאנחנו עושים... אני הולכת לגזור פה עוד טיפונת. סך הכל גזרתי בערך 2-3 סנטימטרים. אוקיי, איפה שאני רואה שיש שרוף אז עוד טיפה אני מאשרת. זה כמובן החלק הקדמי, אנחנו תכף נטפל גם בו בנפרד. עכשיו... רגע. אתם רואים? יש
יש כאילו דירוג קצת של האורך. עשיתי את זה מאוד מאוד בעדינות כדי לא לגזור יותר מדי, כי אני רוצה לשמור על האורך. אוקיי, ועכשיו אני אעשה את אותו דבר, רק עם החלק הזה הקדמי, שהוא הרבה הרבה יותר שרוף. כן, אני אמיצה, אל תנסו את זה לבד בבית, אלא אם כן בא לכם, זה על אחריותכם הבלעדית. אני מסירה כל אחריות לעניין. כן, מאוד חשוב לתפוס פה באמת את הקבוצת שיער שתהיה סימטרית. עכשיו אני פשוט הולכת לייצר שכבה נוספת של דירוג על ידי זה שאני גם אגזור את כל השרופים האלה שיש פה. אני לא גזרת בקו ישר כדי לא לעשות את זה יותר מדי יבש כזה ומחושמל. עדיף כמובן אם יש לכם מספריים של ספרים, מספרי מקצועיות יותר. השיער שלי כבר 3-4 חודשים לא עבר גזירה. שנייה מאיה, אני כבר באה. שנייה טוב, אני כבר באה מתוקה. הבת שלי, שלא הבין עליה אני מנהלמה. שתדל פחות או שזה יהיה באותו אורך. עכשיו בואו נפתח את זה. והנה יצרתי פה אחלה דירוג. אוקיי, אפשר גם אפילו עוד טיפה. עכשיו פה יש לי עוד טיפה צבעות שרופים, אז אני פשוט אתן להם ככה. נגזור אותם טיפה. אני משוגעת, אני גם עשיתי את הבלונד הזה עם הפסים לבד. מבחינתי זה רק שיער, הוא גדל, הכל בסדר. כן, נראה לי שזה יותר טוב כרגע. ממש כאן רואים יותר את הדירוג. אתם רואים? ואת הפוני הזה גם גזרתי לבד. רגע, מייצ'וק, אני כבר בא טוב. זה האמת שאני אפילו חושבת שאני אלך עם השיער ככה פזור. נראה לי שאני אקצוץ לו עוד טיפה כי עדיין יש פה המון שרוף. אז בואו נעשה פה עוד שכבה. היות וזו פעם ראשונה שלי, אז כמו שאמרתי, אני גוזרת מאוד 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 בזהירות על מנת שלא לאבד מהאורך. לכן אני מעדיפה לעשות את התהליך פעמיים ושלוש, אבל לדעת שנשאר לי שיער. אוקיי, עכשיו אתם רואים פה עדיין יש הרבה קצוות שרופים. אחר כך אני אשים קצת סרום ושוב נגזור פה קצת. רואים, אני פשוט מאשרת לאט לאט, מסירה מהשרוף. ונעשה את אותו דבר גם פה, טיפה.
ועוד טכניקה שלמדתי, ראיתי בסרטונים, לעשות סמה. אוקיי, ו... לעבור ככה לאט לאט, לגזור את כל השרופים האלה. זה גם יכול לדלל לך משמעותית את כל הקצוות השרופים, אם יש, וגם לעשות טיפה דירוג. אתם רואים? גזור אותם מאוד בעדינות. כן, זה שיער הזה גדל. הוא צמח מחדש. לא מודאגת. ושמחתי הוא גדל אצלי די מהר, ופה בואו ניתן לו עוד טיפונת. וגם שרוף. אוקיי, נראה לי שזהו, רק פה טיפה. נתנו ככה. אוקיי. אתם רואים, נושרים פה מלא קצרות צרפים. ועכשיו... נחזיר את זה. בוא נגיד שקיצרתי פה איזה 2-3 סנטימטר וטיפה דירקתי. כן, אבל הנה, יכולתי להיות יותר אמיצה אבל לא רציתי, אבל נראה לי שאני שוב אעשה פה עוד דירוג קדמי. כי אני רוצה ליצור מראה שיש שכבות, אז אני אתן לו קצת יותר דירוק פה. אוקיי. אני משוגעת, אל תנסו את זה לבד. על אחריותכם, מזכירה. כמו שאתם רואים, השיער פה קצת עדיין, הקצוות ממש מסרופים מכל ההבהרות. זה עדיין נראה קצת מחושמל כזה. אבל אני רוצה לייצר שכבות, אז נעשה ככה. כן, נראה לי שזהו מספיק לנו. אוקיי, כבר ממש רואים את הדירוג. רואים? אחר כך אני אראה את זה, איך זה נראה אחרי פן. זהו. אז זה הייתי אני, חלי קורסוי, טובי מאמי, עם דירוג בבית של השיער, לשכבות. רואים? יש פה קצת. זהו. ביי לכם, תגיבו לי, תשתפו.